רוצה לדמיין, אז אני צריכה לרוקן את הראש שלי מכל חשש. אם אני רוצה לזמן, אני צריכה לאמן את הראש שלי להיות נוכח. תבניות עוזרות לי להשלים, מסדרות את העולם שלי, מספרות שכל מה שסביבי זה מוכר, ידוע וקיים. רוצה לצאת כבר מתוכי, לברוא את העולם שלי, להאמין ביכולות שלי שהן מעבר לשריטות שלי. ואם אני אשים את ההיגיון בצד, ארכב לרגע על הגב של הדמיון, אני לא תבנית ומגיע לי לחלום חלום שזוכרת שבאתי מטוב. אם אני רוצה לדמיין, אז אני צריכה לרוקן את הראש שלי